שלום לכן, מאזיני ערוץ 20, אנחנו בתוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. כמו בכל שבוע אנחנו מביאים לכם נושאים וסיפורים שנמצאים על סדר היום, אבל באזור של סדר היום, לא רק פוליטיקה, אלא גם משמעות וערכיות כאן בערוץ 20. אנחנו רוצים לדבר הפעם עם אנשים שעושים את עבודת השטח, אותם אנשים שמשקיעים ממרצם ומזמנם כדי לגרום לכך שהנוער שלנו, שנמצא עכשיו בחופשה, ובכלל במהלך השנה כולה, יקבל מקום נוח, מקום טוב, ובעיקר כשמדובר בנוער הנושר. הנוער שמתמודד לא פעם עם קשיים לא מעטים וחווה חוויות לא פשוטות, בעיקר את חוויות הרחוב, אם הוא נפלט ממסגרות הלימוד השונות, נדרש לא מעט לתשומת לב רבה יותר. יש אנשים שבמהלך כל השנה כולה עוסקים באותה תשומת לב, משקיעים הרבה מאוד בנוער שלנו, כדי לקחת אותם ולאסוף אותם חזרה מאותם שברים ומאותם מקומות שאליהם הם מגיעים. הפעם אנחנו נארח כאן באולפן את האנשים הטובים האלה, שעושים לילות כימים כדי לגרום לכך שהנוער הזה יצא לדרך חדשה והרבה יותר טובה. אנחנו רוצים לומר שלום לאורחים שלנו, מושיק וולף, שלום לך. שלום. מכינת אשר רוח בו, נכון? כן. מכינה שנמצאת באזור הדרום. מצפה רמון. מצפה רמון, ומכינה שמכינה בעצם נוער בסיכון לקראת השירות הצבאי שלו. הרבה מעבר לזה. אנחנו רק לפני כמה ימים סידרנו תעודת זהות לנער שהוא בעצם נולד כבן לעובדים זרים, ולא הייתה לו תעודת זהות, ובמשך 18 שנה היה שום דבר. סידרנו לו תעודת זהות, ועכשיו הוא יכול גם להתגייס לצה"ל, וחוץ מזה, אנחנו סוגרים לחניכים את התיקים הפליליים שלהם, מכשירים אותם מבחינה מנטלית ופיזית לשירות צבאי משמעותי. הרבה מאוד עבודה. אנחנו עוד מעט נשמע על המכינה שלכם. שלום לך, הראל חצרוני. שלום וברכה לכל עם ישראל. למי שלא מכיר, הראל חצרוני, דמות ירושלמית מוכרת וידועה. איך אומרים, הראל חצרוני הוא מאלה שנמצאים כל הזמן בשטח. כל הזמן חיים את הרחוב הירושלמי ומשתדלים ככה לקחת את הנוער יחד איתו למעלה. הרחוב לא הירושלמי, כל הארץ, ברוך השם, כן. הארץ שלנו היא לא רק ירושלים, היא כל המרחב. אנחנו מכירים אותך מזולה של חצרוני בירושלים. של ה-OU. כן, בהחלט. כן, אז כן, אנחנו ברוך השם משתדלים לעשות את מה שפעם אנחנו היינו בעבר שלנו, ועכשיו התרוממנו, אז לעתת את אותה התרוממות למישהו אחר. בהחלט. ונמצאות איתנו גם יעל הורוביץ, שלום לך. שלום וברכה. בית שירת הלב, נכון? כן, בית לבנות שנמצאות ברחוב, במקום שהרחוב יהיה הבית שלהם, הן צריכות שיהיה להם בית. אז אנחנו הקמנו עם בתים שדרך שם הן מקבלות את הטיפול. ולמה שירת הלב? שזה כל אחת, יש לה את הבחירה שלה ואת המקום שלה. אנחנו נותנים מקום לכל אחת. את השירה שלה, הפנימית שלה, של הלב שלה, את הרצון הפנימי, אנחנו מתחברים לרצון של כל אחת. ומדובר בעצם בנערות, נכון? כלומר, בצעירות מגיל 18 עד גיל 26. אנחנו מתמקדים דווקא בגילאים שמעל גיל 18, שפחות שמים אליהם לב לפעמים. נשמע עליהם קצת יותר בהמשך. ואנחנו רוצים לומר גם שלום לאתיה דן, שלום לך. מפעילה את הארגון שנקרא מניפה, נכון? כן. זה גם סוג של אמירה יש פה בשם של הארגון הזה. השם המלא זה מניפה מנוף לחיים. אנחנו תמיד אומרים שקודם כל צריך את המניפה להכיל אותה ואחר כך למנף אותה. כי אם לא נכיל קודם כל את הנוער שלנו, את הצעירים שלנו, אז לא נוכל למנף אותם להגיע לביטוי עצמי. מה שנקרא מצוינות אישית היום, אבל בעיניי זה ביטוי עצמי, זה פיתוח הזהות של כל ילד וילדה בארץ. נשמח לפתח. בהחלט. אנחנו נשמח לשמוע על הארגון שלכם, על מניפה. איך מניפים למעלה את ה... הנוער הזה, הנוער החשוב הזה שנמצא איתנו. אז אנחנו רוצים לפתוח איתך קודם, מושיק וולף, שוב שלום לך. בוא ספר לנו קצת יותר על אשר רוח בו. בכלל, מדובר באשר רוח בו, זה נשמע איזשהו ביטוי כזה ככה מאוד רוחני, אבל בעצם המכינה היא לא מכינה דתית, נכון? כלומר, במכינה לכל נוער באשר הוא, שפשוט לא מצא את עצמו במסגרות השונות, הגיע אליכם, ואתם בעצם מכאן מנסים להעצים אותו ולקחת אותו הלאה במעלה הדרך. את המכינה הקמתי לפני 8 שנים. השם נבחר כמובן מספר במדבר, למרות שאני לא אדם דתי, אני גר בשדה בוקר.
המכינה היא לא מיועדת לנוער דתי, אבל יש בה גם דתיים. העוצמה של השם, של הפסוק, איש אשר רוח בו, שנאמר על יהושע בן נון, תפס אותי בזמן שהעברתי שיעור לקורס קצינות, על כשהם ביקשו שאני אגדיר את הממם בצהל. וזה ישב לי בראש, וזה כל הפרשנות וכו', זה נתן את העוצמה שלו, והחלטתי שזה השם. המכינה שלי מבוססת על כמה רגליים. א', החניכים הם בני 18 עד 21, מגיעים בעצם מכל קצוות הארץ, מגיעים מהכלא, מהוסטלים, מפנימיות, מכפרי נוער, מהרחוב, ממוסדות רווחה כאלה ואחרי. ואנחנו לוקחים אותם ומכשירים אותם, גם פיזית וגם מנטלית, לעשות מעשה עם עצמם. אם זה שירות צבאי, אם זה שירות אזרחי, אבל בעיקר לעשות את המעשה הנכון, המדויק להם, כדי שיהיו אזרחים תורמים, והשירות הצבאי בישראל הוא חלק בלתי נפרד מהמעגל הזה. יש לנו כמה רגליים. רגל אחת זה אווירה מטורפת של, של ניצחון. התחושה באוויר היא כל הזמן שזה המקום שבו אני יכול להגשים חלום. הם רואים את הבוגרים שלנו שיכולים לשאול אותם אם הם היו סוחרי סמים, וגם אנחנו היינו ועכשיו אנחנו קצינים. והם רואים אנשי מופת שמגיעים אלינו כל הזמן, ויש משמעת צבאית. וכל הזמן התחושה והאווירה הכללית היא שאפשר לעשות את זה. אפשר לומר שמושיק וולף, שאתם בעצם בחרתם לא לחזור לעבר של אותם נערים, אלא בעצם לחפש את העתיד שלהם. כלומר, להפנות אותם לאיזשהו כיוון עתידי יותר, ובעצם אולי להתעלות בעתיד מאשר לחשוב על העבר שהוא כנראה לא מספיק טוב כדי להעצים אותם. הלאה. כשמגיע אליי נער עם 20 תיקים פלילים, שהשופט הוא זה שהתקשר אליי להפנות אותו אליי, הדבר הראשון שאני אומר לו בדרך כלל זה, העבר שלך הוא מעניין כי הוא מסקרן, אבל הוא לא זה שיקבע. ומה שאותי מעניין כרגע זה מי אתה היום ובעיקר מי אתה רוצה להיות מחר. ובזה אנחנו מתעסקים. מעבר לזה יש לנו שתי הנחות יסוד. הנחת יסוד אחת היא מבחן האמא. מאחר ולרובם אין דמות אב, אז אנחנו מתמקדים באמא. ואומרים תמיד, אתה מתנהל ומתנהג כמו מי שאתה חושב שאמא שלך תהיה גאה בו. וזה משהו שהוא מאוד מחזיק. הדבר השני שמשפיע על עיצוב ההתנהגות אצלנו זה להתנהל ולהתנהג כמו מי שאתה רוצה להיות. והחבר'ה שלנו רוצים להיות לוחמים, הם רוצים להיות אזרחים תורמים ורוצים להיות אבא טוב. זה המטרות שלהם בדרך כלל. וכל פעם שהם עושים טעות כזו או אחרת בהתנהלות, אז תמיד יגידו להם, תגיד, אתה רוצה להתנהג כמו X כי ככה אתה נראה, או ככה אתה מתנהג. או אתה רוצה שאמא שלך תהיה הגיעה בך, האם זה מקדם אותך ליעד הזה? ההנחות האלה מאוד מאוד חזקות ומשפיעות על ההתנהגות. מן הסתם, כל האורחים שלנו כאן באולפן משתמשים באותם כלים. כלומר, בעצם הכלי הזה של איך מסתכלים עליך מבחוץ, הוא בעצם כלי מפתח בדבר הזה של לקחת את הנוער הזה הלאה. הנוער בסיכון מוגדר, יש כמספר המגדירים ככה הגדרות, אבל יש כמה דברים שמאוד מאפיינים. אחד הדברים זה תודעה מבולבלת. ואם אני קיבלתי את כל מה שהייתי צריך לקבל מהבית, חינוך, אהבה, הערכה וכל המסביב, אז כשאני מרים מצפן תודעתי, אז התודעה שלי מסודרת. אני יודע מה נכון, מה לא נכון, מה טוב, מה רע, מה מוסרי, מה לא מוסרי. הנוער שאני מתעסק איתו, לא תמיד הוא יודע את זה. הוא מרים מצפן והמצפן מסתובב. ומחליטים בדרך כלל על פי שני דברים. אחד זה מה יחשבו עליי, מה יאמרו עליי, כלומר השוואה חברתית. הדבר השני זה מהבטן, הם פועלים אימפולסיבי. מה ייתן לי עכשיו, מה זה ייתן לי כרגע, הם לא חושבים לטווחים ארוכים ופועלים מהבטן. אלה דברים שבהם אנחנו מתעסקים כל הזמן, ולכן התוכנית שלנו היא בעצימות מאוד מאוד גבוהה. מה משך המסלול? כמה המסלול כזה נמשך? מדובר בשנה אחת או אפילו יותר מזה? המכינה שלנו ממוקדת. האינטנסיביות בה היא הגבוהה ביותר בארץ. זה 7 חודשים מרגע שהם מגיעים אליי אחרי 6 גיבושים, שכל גיבוש הוא יומיים במשך חצי שנה. אחרי שאנחנו ממיינים ומסננים אותם ומביאים את החבר'ה אלינו, יש לנו 7 חודשים נטו, שהם אין טלפונים במכינה, יש משמעת צבאית, הם יוצאים לפעם בשבועיים לשישי וחוזרים בשבת, במוצ"ש, כך שהאינטנסיביות היא מאוד משמעותית. לאחר 7 חודשים, חלקם מתגייסים כבר לצה"ל, ומי שלא מתגייס, יש לו עדיין הליכים משפטיים, אז הוא עושה, מממש את העונש שלו במכינה, עבודות שירות או שלץ, לאחר מכן הוא מתגייס לצה"ל, כך שלאורך כל הזמן יש לנו אנשים שעובדים, עושים את העבודות שירות או שלץ, או שכבר מתגייסים לצה"ל, ואנחנו מלווים אותם גם בשירות הצבאי. למה שנער, אחרי שעבר מה שעבר, וחווה את ה... בוא נאמר, את התקופה הפרועה שלו, שבה הוא לא נתן חשבון לאף אחד, יסכים במחי חודש או חודשיים בהחלטה לעבור למקום שהוא עם משמע צבאית, נוקשה, בלי טלפונים,
למה שזה יקרה בכלל? השאלה הראשונה שאני שואל תמיד זה למה מכינה? הוא מגיעים אליי לרעיון של שעתיים. כל רעיון הוא שעתיים. השאלה הראשונה זה למה מכינה, וכשהוא צריך להסביר לי, אז הוא מתחיל לחשוב על זה. אחת הסיבות זה כי השופט יפנה. שתיים זה כי נמאס לי לראות את אמא שלי בוכה בבתי משפט, אני רוצה שהיא תבכה מאושר. שלוש, הרבה פעמים אומרים שנמאס לי מהחיים האלה, אני כבר עייף, אני בן 20, כל החבר'ה שלי כבר התגייסו והמשיכו הלאה, ואני תקוע במקום, עוד פעם עוד תיק ועוד שכונה וכדומה, והם רוצים לשבור את המעגל. יש כאלה שרוצים להיות ביחידה מובחרת, החלום שלהם להיות על מדים, ויש להם פטור מגיוס, רוצים להגיע למקום שהם יודעים שאם הם יעשו 1, 2, 3, במשך תקופה ארוכה, הם יגיעו ליד הזה, וכשיש לנו 93% גיוס ליחידות קרביות, כשמחצית מהחניכים מגיעים לסיירות, למרות שלפני כן היו בפטור, כשיש לנו כבר 7 קצינים ו3 מ"פים, הם רואים את התוצאות, הם אומרים, בוא נע, זה יכול להיות המקום שלא משנה מה קורה, אני שם, כי אני רוצה לשנות את החיים שלי, אני רוצה לעצב את ההתנהגות, אני רוצה שאמא תהיה גאה בי, ואני רוצה שגם האחים הקטנים שלי יראו סוף סוף מודל אחר לחיקוי מאשר מה שהיה לנו עד כה. ואתה, משק וולף, הבאת איתך גם סרטון קצר שממחיש אולי מעט את מה שעובר הנוער הזה, מאיזה נקודה הוא היה ולהיכן הוא יכול להגיע באמצעות מכינה כזו כמו המכינה שלכם. יש לי מעל 60 תיקים פליליים במשטרה, על גנבות, פריצות, שודים, סחר בסמים קשים. הייתי מחוץ לבית כבר כמה שנים, ומסובך עם שוק אפור. הייתי מיועד להיכנס למאסר של 6 שנים. הייתי אמור להיכנס 3 שנים לבית סוהר. ברגע שהעבר פלילי שלך חוצה איזשהו קו מסוים, הצבא לא רוצה ולא מעוניין לגייס אותך. ואז כאן מגיע המכינה. כל וי שהמכינה מסמנת הוא וי גדול גם לחברה הישראלית וגם למדינה. כי כל וי אחד כזה זה בסוף מישהו שהיה הולך להיות עבריין, או מישהו שלא היה משרת בצהל, והיום הוא לוחם, או מפקד, או מחנך. זה משפחה שמלווה אותך לפני השירות, בשירות, אחרי השירות, יד מלווה. כשנשבעתי אמונים לצהל, ועמדתי שם על מדים וקיבלתי את הנשק, זה לא היה משהו שהוא מובן מאליו. היינו מקרים שאומרים עליהם שהם אבודים, שהם ימותו, שהם לא יצליחו, ושיש מקום שבא ולוקח אותך למרות כל מה שאמרו עליך, ולמרות המצב שהוא לכאורה לא פשוט, והוא מסכים להילחם עליך, אז תראי בסוף מה יצא מאיתנו. כן, מושיק וולף, מלח הארץ, מה אני אגיד לך, להפוך את החבר'ה האלה לפייטרים, זה בהחלט גם שליחות, אבל גם סוג של גאווה. א', תחושת סיפוק גדולה מאוד, וב', המשפט שמוביל אותי זה במקום בו אין אנשים משתדל להיות איש, ושם אני נמצא. יפה מאוד, מכינה קדם צבאית במצפה רמון שלך, מושיק וולף, עוד נדבר איתך בהמשך. שלום לך, הראל חצרוני. שלום וברכה לכולנו. כן. שמענו פה דברים כדורבנות. משמעותיים מאוד. עכשיו עושה לך שקל להיות ממכינה. נכון. אבל אתה עוד פוגש את הנוער הזה עוד לפני שהוא מגיע למכינה. כשהוא בגיל 15, 16, 17, אולי אתה תפתיע אותי ותגיד לי שזה גם בגילים צעירים מאלה. היום חבר'ה יושבים לסערי כבר על ג'וינטים, אקססות, כבר בגיל 11 ו-12, ועוד לא עשו בר מצווה, והם יכולים להיות כבר בבר מצווה כמה ניסים. נורא. כמה שנים אתה בתחום הזה? בתחום, הזולה עצמה קיימת 20 שנה, אבל אני עצמי בתחום הרבה יותר, כי מתוך התחום שאני הייתי בו, בתוך המציאות של השטח עצמו, בתל אביב, ירושלים, הסתובבתי בכל מיני מקומות בארץ, אז מזה הוא קם, מזה הוא צרח המקום הזה שתיפתח זולה. שלשם יוכלו להגיע החבר'ה, ומשם למנף אותם. ולמה זולה? מה הרעיון, כאילו? למה זולה? כן, הוא עושה, מילא מושיק עושה להם שירות צבאי, הופך אותם לפייטרים, ואתה מכניס אותם לזולה. טוב. מן הסתם בחרת לך את הדרך הזאת בהרבה שום שכל ובהרבה מחשבה, אבל כן. איך דרך הזולה הם יוצאים מחוץ? טוב, אז אני ניגש לחבר'ה, הוא נמצא אצל חבר'ה שבאיזשהו מקום נשלחים על ידי צווי בית משפט, או חבר'ה שכבר אומרים, וואלה, אני רוצה לעשות משהו עם עצמי. וזה כבר נקודת התרוממות מסוימת. אני נמצא עם החבר'ה שנמצאים עדיין בפנן, בשנטי,
החיים שלו זה רק אני ועצמי, ומה בא לי לעשות, ואם אני אתחיל להגיד לו, אחי, תשמע, תבוא, תתחיל לתרום. אין פלאפון, אין זה, כן. אין פלאפון, לא יסתכל לכיוון שלי, אבל אם אמרו לו, אחי, בוא אליי לזולה, זולה זה כבר מושך. רק שהוא לא קולט שבתוך הזולה הזאת, זה זולה שבא לתת פה איזה מקום לנפש שלו, לנשמה שלו, למי שהוא, ומפה אנחנו כבר מרימים אותו. זה כמו הסיבוק של רב נחמן ברסלב על האינדיק. על הרופא, על הבן מלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו. ואז ממילא, כמובן שמי שיבוא אליו מרום גודלו וינסה להפוך את התרנגול הודו, להחזיר אותו למצב של בן אדם ברמה הבריאותית הנפשית, לא יסתכל לכיוון שלו. אבל בוא אותו רופא וירד למטה איתו, בוא, אני תרנגול הודו. ולאט לאט הוא מרים אותו, והראה לו שתרנגול הודו יכול לעשות כל מיני דברים, שהוא צמק מהקופסה שלך קצת. והוא התרומם. אתה אמרת לנו שאתה 20 שנה כבר בתחום. כן. בוא ספר לנו קצת על התהליך הזה. מה קורה איתנו בעם ישראל? אנחנו במצב טוב יותר ממה שהיינו פעם, או שהיום אנחנו, בוא נגיד, ירידת הדורות, כמו שאומרים. הדור הולך ומתמודד עם קשיים משמעותיים יותר. אז בהסתכלות הפנימית היהודית שלנו, כולנו יודעים שירידה זה לא צורך עלייה. לעולם ירידה היא לא כתכלית. אם יש ירידה, זה אומר שיש לי פה עוצמות מטורפות שאמורות להתגלות, ואני אמור לרדת לעומקם של המקומות האלה בשביל להרים את כל הכוחות האלה ולגלות אותם. אבל מה הממדים באמת? שאלה מה המחיר. כן. כן? כן, אבל זה אני אומר כדור עכשיו. בני נוער, אתה אומר בני 11, 12, 13, לא, כשהוא יורד... זה נשמע מאוד מדאיג. כן, תראה, כשהוא יורד, הוא לא חושב על מה שאני אמרתי, אני מבטיח לך. הוא לא אומר, וואלה, אני יורד למען גלות הכוחות והעוצמות שיש לי. כשהוא יורד, זה חלק מתהליך, אתה יודע, אנחנו ברוך השם מאמינים בני מאמינים ועודים של הקדוש ברוך הוא, יש את התהליכים שלו בתוך המציאות. וכולנו יודעים שהתהליך שאנחנו רואים אותו כתהליך העתידי של הגאולה, זה נחשב כמו לידה. ולפני לידה יש צירי לידה. מי שיסתכל על יולדת בזמן הצירי לידה והיא לא ידע שזה לידה, אז הוא יסתכל על זה בעונה, היא הולכת למות, כי זה מה שנראה, היא צועקת ויש דם מפוזר ועניינים ודברים, אז בהסתכלות החיצונית כמובן זה נראה משהו שהוא אוי ואבוי, אבל כולנו יודעים שהתהליך הזה דווקא היצירה של נשמה חדשה שמגיעה לעולם. אנחנו שומעים אז... בך, הראל חצרוני, המון אמונה, אמונה ביכולות, אמונה ביכולת להתמודד, ואמונה ביכולת לקחת את הנוער הזה ולהניף אותו למעלה, אבל בכל זאת, לסבר את האוזן, עם מה אתם מתמודדים? עם איזה מקרים אתם מתמודדים? עם איזה מקרים? טוב, אני צריך להיות פה בעדינות, אבל אם אנחנו מדברים פה על מציאויות שאנשים התמודדו עם גילוי עריות מטורף בתוך הבית, שזה היה כולם עם כולם, ואני עד כאן, אני כבר לא מדבר יותר מדי, וכשאני מדבר איתך על... לצערנו שבנות מגיעות למציאויות מטורפות של זנות בתל אביב, אם אני מדבר פה שאני יורד לתחנה מרכזית הישנה בתל אביב, ששם היום זה כבר סודן מה שנקרא, ויש לנו בנות בנות 12 שעובדות כבחורות זונות, שהמסרסרות שלהן זה בנות בנות 16 ו-17 משכונת התקווה, שכונת שפירה, וכל מיני מציאויות כאלה, ואתה צריך לבוא להחזיר להן את הכבוד שלהן בכלל, העצמי במינימום של תחיל להבין, לא קשור עכשיו לדתי, לא דתי, קודם כל בן אדם ברמה הפשוטה, חבדי את עצמך, וזה לא פשוט. כי יש פיתויים, יש קשיים, וכל מי שמגיע למקומות האלה, הוא לא מגיע כי הוא עשה התבוננות מחשבתית עמוקה, ואמר, וואלה, אני רוצה להגיע למקומות האלה. גם כשאנשים נמצאים בתוך המקומות של הסמים, ולא קשור דווקא עכשיו לתחנה מרכזית שנה בתל אביב, גם כשהוא מעשן בבית ספר, והוא עושה את זה מאחורי הקלעים, הוא לא עושה את זה כי וואלו עשה התבוננות עומק ואמר וואלה מה העתיד שלי? סמים זה הוביל אותי לעתיד. הוא לא אומר את זה, בדרך כלל יש לו כאבים, יש לו נקודות בנפש, ברגש, שמעולם הוא לא פתר אותם, הוא מתחיק אותם, וזה לוקח אותו למקומות לא בריאים. מאיזה בתים הם מגיעים, הנערים והנערות שאתה מדבר עליהם עכשיו? אז מהכל. אז אני רוצה קצת לשבור פה את המיתוס, שחושבים ש... אלה שמרשנים סמים או יורדים לזנות או לכל מיני מקומות לא בריאים כאלה ואחרים או יורדים לפשע, הם באים דווקא ממקומות של סוציו-אקונומי נמוך או משפחות הרוסות. אז בואו נפרק את העסק הזה, קשקוש מוח. זה נכון שפעם זה היה יותר ככה. היום אם אני אעשה אספת הורים בזולה, אז תדע לך ש-90% מההורים יגידו לי מורות הקודש מתחת לבית השחי וגמרא סנהדרין מהצד השני, והאבא הוא ראש ישיבה עם ה...
מנחת הורים, ואבא פסיכולוג, ואימא עם מנכלית באיזה חברה, וכולי, והעשירון העליון ממשפחות טובות. כי עם כל הכבוד לזה שההורים הם הכי טובים, אבל כולנו יודעים שבסוף יש בחירה גם לנער ולנערה עצמה, והמקומות הכואבים ברגש הם לא נמצאים רק במקומות ששם בן אדם חי עם אבא נורקומן ואמא סטלנית, ממש לא. יכול להיות שהוא גדל בבית הכי טוב, אבל בתוך המרחב החיים שלו הוא נמצא בתדפיסים של הסתכלות לא נכונה על החיים, הוא מייצר לעצמו כל מיני תדפיסים לא נכונים, ואז ממילא הוא כועס על עצמו וכו'. יכול להיות שבבית היה הכל הכי טוב, אבל במציאות, בחברה, היא עברה, יכול להיות הטרדה מינית, והיא לא מספרת את זה לאף אחד, כי הרבה פעמים האבא הוא עורך דין, והכל עובד פה על שכל, רגש זה לא דבר שבכלל נגיש בבית, אז היא לא פותחת את זה בכלל, והיא מתבשלת את זה עם עצמה, והרגש הזה, כמה שהוא קבור יותר בפנים, הוא רק יותר מפוצץ בפנים, והיא כועסת יותר על החיים, והנה, בבית הכל היה טוטים, בסדר, הורים אחלה, מעולים. אז אנחנו צריכים להבין שזה לא מוטו שאנחנו פעם חשבנו שהכל בא, ויכול להיות גם הפוך, שאנשים גדלו במשפחות הרוסות, ודווקא משם הם הפכו את הקערה על פי. אתם יודעים שמשה רבנו, הילדים שלו לא הלכו בדרכיו. משה רבנו שנתן לנו את התורה, הנכד שלו כבר היה כהן לעבודה זרה. ואצלנו יודעים להגיד שתורה לא עוברת בירושה. בסוף יש בחירה לכל בן אדם. ואנחנו מחברים אותם לנקודת הבחירה שלהם. ולכן בן אדם מגיע לי עם עבר, ואצלנו יודעים להגיד שעבריין זה אחד שתקוע בעבר שלו. ולכן, מה אנחנו עושים שם? אם הבן אדם הגיע לעבר כזה, זה אומר שיש לו מה לקחת מהעבר הזה, לא בשביל להתקע שם, אלא למנף את זה לעתיד. למעשה, העבר הוא המנוף של העתיד. אם בן אדם מתכחש לעבר שלו, אז הוא גם לא יוכל להיות בנקודה של העתיד. כשאני אומר התכחש, זה לא להתקע שם, אלא להסתכל על העבר. כן, זה מה שהייתי, זה מה שעשיתי, שם הייתי. אבל וואי, יש פה נקודות עוצמות, כשאני רואה שאני הייתי בעבר, הייתי מאוד עוצמתי. בן אדם שהיה נרקומן, הוא היה דילר, עם איזה עוצמות הוא עבד על כל הבילוש, הוא עבד על כל היסם, והביא את כל הסמים למקומם וליעד, את זה הוא יכול לעשות בכיוונים הנכונים, זה כוחות עוצמתיים. אז להפך, תלמד מהעבר מה אתה יכול לעשות בעתיד. אתה יודע שאני חייב לציין פה משהו, כל הסוחרי סמים שלי הרצינים הפכו להיות קצינים. וכשאנחנו עושים באחד השיעורים בתחילת השנה, אני תמיד עושה, בוחר אחד שהיה סוחר סמים, עושה טבלה ללוח, ואני מבקש ממנו, משה, תגיד לי עכשיו את כל התכונות החזקות, הרציניות שיש אצלך, שעזרו לך להתפתח ולהיות מי שהיית. ואז הוא אומר לי, חשיבה יצירתית, מנהיגות, יכולת הנאה, יכולת שכנוע, תחכום וכו' וכו', ואני שם את הטבלה הזאת, אני כותב סוחר סמים למעלה, עושה את כל התכונות שהוא מפרט, והחברים שלו גם מוסיפים, ואז אני מוחק סוחר סמים, אני כותב קצין בצהל, ואני אומר לו, יש לך את זה, לא לכולם יש את זה, את כל התכונות לטעל עכשיו למקום הנכון, שיהיה לך בהצלחה. ואנחנו על הטיול הזה נדבר בהמשך, אנחנו גם צריכים לדבר על מה שאתם עושים בכפרים, גם בכפרים ערבים, גם עם נוער הגבוהות, זה גם סיפור בפני עצמו, שמן הסתם צריך לדבר עליו, על התופעה הזו היום. את כל זה אנחנו נעשה אחרי הפסקת פרסומות קצרה, אתם מוזמנים להישאר איתנו. והנה העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו הפעם מדברים על הנוער, הנוער הנושר, ואיך לוקחים אותו ומעצימים אותו למעלה למעלה עם הארגונים החשובים והאנשים הטובים שעושים את זה במהלך כל ימות השנה. רוצים לומר עכשיו שלום ליעל הורוביץ. שלום. שלום וברכה. בית שירת הלב, כך קוראים לזה. נכון. מקום שבו שמעצים נערות, נערות בסיכון. אז ככה, אני הקמתי דירות לבנות מעל גיל 18. יש חוסר התייחסות לצעירות מעל גיל 18, בפרט לבנות יוצאות המגזר החרדי דתי, שהרבה פעמים מצפים מהם שהם יתחתנו בגיל 18, והבנות האלה פשוט יוצאות לרחוב, מסתובבות כי זרקו אותם מהבית, או שהם בחרו לצאת מהבית, ואז הן יוצאות לרחוב, הן לא מבינות כלום, הן מאוד מאוד תמימות, גם אם הן הולכות עם מכנסיים ו גם אם משנות את הלבוש שלהם, עדיין הן מאוד תמימות, המושגים שלהם מאוד תמימים, והן עוברות ניצולים ודברים מאוד קשים. אז על מנת למנוע את התהליך הזה, את התהליך שגורם להם אחר כך להגיע לסמים, זנות וכו', אז הקמתי את הדירות שלי. אז זה מתחלק לכמה קבוצות. יש את הבנות ש
צריך למנוע מהם מלהגיע למקום הזה, ויש את הבנות שהם כבר נפלו למקום הזה, וכמו שהראל אמר, אז צריך קודם כל שיהיה להם מקום מוגן, ומהמקום הזה לטפל בהם ולהביא אותם למקום בריא יותר, שהן יכולות להגיע לתפקוד מלא. עד שאחרי שנתיים הן יוצאות לבתים משלהם, והן הופכות להיות עצמאיות לחלוטין. הגיעו אליי בנות במצבים הכי קשים, מכורות לסמים, או בנות בנות עם קשיים נפשיים, בגלל שהם עברו ניצולים, ניצולים מיניים, ניצולים פיזיים, והיום הן מנהלות אורח חיים עצמאי, הן לומדות, הן עובדות, הן שכרו דירה, זה תהליך ארוך, אבל זה שווה את המאמץ. ואני חושבת שעכשיו זה כאילו צריך להיות משימה לאומית של כולם, כי כל יום מתקשרים אליי, עד בקושי הצלחתי להגיע לאולפן, באמת, אני כבר בלי אוויר ובלי נשימה, כי כל הזמן מתקשרים אליי. זאתי סגרו לה את הדלת, בחורה אחת סגרו לה את הדלת, אין לה איפה לישון היום בלילה. היא מסתובבת ברחוב, את חייבת עכשיו, הורים מתקשרים אליי, כבר אנשים הפכו להיות חסרי אונים, בנות מתקשרות. אם אני אפתח עוד לצערי עוד 10 דירות או יותר, הם יתמלאו לחלוטין. אבל מצד שני, רואים שיש הצלחה גדולה. אם אתה שם אותם במקום מוגן, מקום שמור, שזה הבית שלהם, שהן שמורות שם, אז אפשר להביא להם את הטיפול שהן צריכות, ואז הן יכולות בסופו של דבר להפוך להיות כמו כולנו. ספרי לנו, יעל הורוביץ, איך מגיעה אישה, אני עוד לא שמענו מה הרקע שלך, להחליט שהיא הולכת לפתוח מפעל כזה, להקים מפעל לנערות בסיכון, מקום שבו יהיה להם בית חם, לשכור דירות, זה עולם שלם. נכון. מאיפה זה מתחיל כל הדבר הזה? אז קודם כל, בעבר שלי אני נולדתי בקיבוץ וחזרתי בתשובה בגיל 22, זאת אומרת, חוויתי את העולם החילוני, ושהיה לי טוב כמובן בחיים החילוניים, זה לא שהיה לי רע, היה לי חיפוש פנימי, אבל היה לי טוב, הייתי בצבא והכרתי את העולם החילוני. חזרתי בתשובה, חייתי בתוך המיינסטרים החרדי, הכרתי את העולם החרדי. וראיתי את הטעויות שאלה עושים ואלה עושים, לדעתי, כן, לפי צורת המחשבה שלי. ובאיזשהו שלב הבנתי שאם לא עושים פה מעשה, זאת אומרת, לפני, כשהילדים שלי גדלו, גידלתי 10 ילדים שיהיו בריאים, 6 מהם התחתנו, החלטתי שעכשיו אני חייבת לעשות משהו משמעותי ומשהו שאני מאמינה בו, והדבר שאני מאמינה בו זה לתת בחירה לכל אחד, לתת להחזיר לכל בן אדם את הכבוד שלו. אם הגיעה אליי אתמול בחורה, מאזור הדרום, עם מכנסיים וחולצה קצרה, ואני אמרתי לה, את מקסימה, את נהדרת, את יכולה להצליח בחיים. היא הייתה באלם שמישהו מתייחס אליה ומישהו מאמין בה ומישהו חושב, ואני לא יכולה להאמין שאף אחד לא אמר לה את הדברים האלה ולא רצה לעזור לה בזה. או שמגיעה אליי בחורה בת 22, שהיא אומרת לי, מגיל 12 אבא שלי הוציא אותי מהבית ועשה עליי קריאה, וכמה 10 שנים הבחורה הזאת היא בלי בית, זה לא ייתכן, ואני אומרת לה, אני מוכנה להכניס אותך, רק אין לי כרגע מקום, אני עכשיו עושה את כל המאמצים לפתוח בשבילך דירה, כי אני מאמינה ביכולות שלך ולהצליח, אבל איך אפשר לעזור לה? אם אין לה איפה לישון בלילה, אם היא לא יודעת איפה היא תישן, אם מחר היא תלך לישון אצל מישהו שינצל אותה, ייקח לה את הכסף, ינצל אותה בעוד כל מיני דרכים אחרות, יהפוך אותה להיות משועבדת אליו. מה היקף התופעה הזאת? בכמה, עם כמה נערות את באופן אישי מתמודדת? כרגע בדירות שלי יש 12, יש לי 3 דירות בירושלים שבהן יש 12 בנות, וחוץ מזה יש עוד דירות שאני באופן פרטני עוזרת לבנות מלווה אותן, וחוץ מזה יש עוד מעגל גדול שאני מתחזקת אותן, רק כדי שיהיה להם עכשיו, שהם פשוט לא יתפרקו ולא יתאבדו. או בנות שכן חוזרות הביתה, אבל את בעצם נותנת להם מה שנקרא את המעטפת. כן, נכון. לא, הן לא חוזרות הביתה. הן ישנות עדיין בכל מיני מקומות, אבל קצרה ידי מלהושיע להם. עכשיו יש לי כוונה לפתוח באזור המרכז גם, באזור פתח תקווה ועוד כל מיני מקומות, אבל אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב. פשוט אני רוצה להגיד ש... פשוט שאנשים ידעו שהמצב מחמיר מיום ליום. פשוט כל יום יותר ויותר צעירים מוצאים את עצמם ברחוב, ויותר ויותר אין להם מענה, כי גם יש שביתה של העובדות סוציאליות, ועוד, והמענים רק, גם ככה לא היה מענה, גם כשהעובדות סוציאליות היו קיימות, באמת אין להם הרבה כלים לעזור.
אבל עכשיו עוד הקצת שהיה לא קיים. אז... מה הן עושות במהלך היום? מה הבנות האלה? כלומר, את משכנת אותן, מלנות בדירות האלה, זה דבר מצוין. אבל מה קורה איתם? איך הן ממלאות את הזמן שלהן? כל בת שמגיעה, אז יושבים איתה, בונים איתה תוכנית, כמו שהוא אמר, אני גם אומרת להם, אני מסתכלת עליך כאן ועכשיו, אני פחות, אני לא חופרת על העבר שלה, זה לא התפקיד שלי, זה התפקיד של מי שמטפל בה בצורה מקצועית. אני לא מסתכלת, אני רואה אותך מי שאת עכשיו, מה החלום שלך, לאן את רוצה להגיע? עם כל אחד אנחנו בונים את העניין שלה. אם היא תתאים ללכת לשירות לאומי, אנחנו גם נפנה אותה לשירות לאומי. אם היא תתאים ללכת לצבא, היא תלך גם לצבא. אם היא תתאים ללכת ללימודים או לכל מקום, היא תתאים. אז מה הסדר יום שלהם? הם כמו כל בן אדם, הם פשוט, יש להם בית, הם מנהלות אורח חיים רגיל, הן קמות בבוקר, הולכות לעבוד, לומדות, כל אחד לפי מה שבנו לה, התוכנית שבנו לה, הן הולכות לטיפולים שהן צריכות, עד שאנחנו, בדרך כלל, עד שנתיים, הן יכולות לעבור לחיים עצמאיים. כמובן, גם אז ילוו אותם אם יש צורך. אבל זה הכיוון, ופעם בשבוע אנחנו מפגשים, יש לנו מעגל שכולם נפגשות ביחד, ושבתות לפעמים, טיולים לפעמים, אבל אנחנו, חשוב לי להדגיש ש... אנחנו לא מתעסקים עם הצד הדתי שלהם, ממש לא. לפעמים אנשים חושבים שאני באה להחזיר אותם בתשובה, לא. אני פשוט לא מתעסקת עם זה, כי זה הבחירה שלה, זה המקום שלה. אני מתעסקת עם מישהי ומה שהיא. מה את, מה היכולות שלך, לאן את יכולה להגיע, והיא תבחר אם היא רוצה להיות דתייה, חרדית או חילונית. אני לא מתעסקת עם זה. העיקר שיהיה להם בית חם להיות בו, ומקום שבו אליו הם יוכלו לחזור, להרגיש שזה המקום שלהם. ושהיא תדע שיש אנשים טובים בעולם, כי הם לא מאמינות. אתה מבין שיש אנשים שבאמת ללא אינטרס רוצים לעזור לך. אין לנו שום אינטרס פה. מה קורה עם הבנות האלה אחרי כמה שנים? יש לך בטח כבר, את יכולה כבר אולי... יש לי נכדים. כן. נכות משלי. נכות מהנכדים בשר ודם, יש לי נכדים מחלק מהבנות. יש בנות שעדיין לא, וגם במקום הזה אני לא מלחיצה אותה, כי היא כרגע לא מסוגלת להיות בזוגיות, אז לא, אני לא עכשיו זה, אז גם... אבל אני... אפשר לומר שאת ממש מלווה אותם לחופה כן. במהלך הדרך? כן. אם זה הכיוון שלה והיא מחפשת זוגיות, וכן, כן, יש לי כבר הרבה קלות ונכדים, ויש לי גם בנות שלו, ואני אוהבת את כולם אותו דבר, גם את אלה שהתחתנו וגם את אלה שלו. יפה, יעל הורוביץ, בהחלט מלמד ומחכים מאוד, מה אפשר לעשות, מה אדם אחד יכול לעשות... עניין הזה שאנחנו מדברים עליו, על הנערות האלה שצריכות את הבית. לצידך יושבת אתיה דן, שלום לך, ואת שומעת את הדברים, ואת בעצם לקחת אותם גם לכיוון לא רק של בית חם, אלא לכיוון של לימוד, של היכולת לתת להם גם כלים לימודים באמצעות הארגון מניפה, הארגון שאת הקמת. אז אני אדייק ואומר, אם תצייר מגן דוד גדול, אני מאמינה שהמשולש הוא צריך להיות עם חינוך שמוביל, לא לימודים, וחינוך זה פיתוח הזהות של האדם, הגבול הפנימי שלו, האישיות שלו, והקודקודים האחרים זה הטיפול, כי אם אדם פגוע ועבר מצב משברי הוא לא יכול לתפקד, אם הוא רעב הוא לא מתפקד, אם הוא פגוע נפשית הוא לא מתפקד, והשכלה. עכשיו, השכלה אצלי היא בקטגוריה של חזרה לתפקוד, כי נוער צריך ללמוד, זה מה שנוער עושה, אבל אנחנו עובדים גם עם חיילים, במקום הזה הנוער לומד, חייל משרת, ויש לנו גם ילדים. אבל זה המעגל הראשון שלנו, והוא לא רק לימודי, אבל כן, אנחנו תכף נדבר על לימודים, כי זה משמעותי מאוד לשאול האם ילד שהראל תיאר שמסתובב מסוגל בכלל ללמוד, אז בואו נדבר על זה. אבל המעגל השני הוא יותר חשוב לי. אנחנו, קודם כל אני מאוד מעריכה את כל מה שקורה, כי יש תופעה ענקית של... משהו כמו 400 אלף ילדים שהם קרויים ילדים בסיכון, ילדים ונוער. יש 170 אלף שמשרד הבריאות שאומר הם זקוקים לטיפול, ומשרד החינוך מדבר על כ-30 אחוז בכל כיתה ילדים שנשרו, בין אם הם שקופים ויושבים בכיתה ובין אם הם מסתובבים כבר. זה מגה פיגוע, אז כמה שישבו פה מסביב לשולחן שלך אבי, זה לא יספיק כדי לתת מענה לכל הכמות הזאת. וכל שיטה היא לגיטימית, העיקר להציל ילד. אבל אני אגיד שבמניפה אנחנו תמיד עובדים עם המשפחה, כי אני מאמינה שההורים זה הפתרון, גם אם הם יצרו בעיה וגם אם הם לא יצרו את הבעיה, הם הפתרון האולטימטיבי וכולנו עוברי אורח בדרך. המקרים שהמשפחה פוגעת זה מקרים חריגים. רוב המקרים המשפחה פשוט לא יודעת, אין לה כלים. אז אנחנו עובדים עם המשפחה, אנחנו עובדים עם הקהילה,
כי גם אם החלטת לחזור בתשובה, השורשים הם משמעותיים באישיות של האדם, וגם אם החליט לחזור בשאלה, עדיין הוא מדבר עם כל משהו. יש דיאלקטיקה, ואנחנו יוצרים אותה סביב הזהות. אז הקהילה, המשפחה, והדבר השלישי, זה המסגרת שאלה והאדם מכוון את עצמו. אם זה לימודים, ואם זה צבא, ואם זה אזרחות בעבודה, בתעסוקה, תמיד יש לנו מסגרת, ואנחנו צריכים לייצר מעגל שמדבר איתה. אז המגן דוד הזה, כשבמרכזו הילד אצלנו הוא משמעותי, ואנחנו תמיד מדברים על להצמיח את הכוחות שלו ולא לעצב התנהגות. אני מאמינה שהרבה פעמים רואים ילד טוב ירושלים שהגיע לצבא והתפרק, או כשהגיע למקום שאין לו מסגרת הוא התפרק, או לפעמים אפילו היום הוא פוגש המון דברים בסביבה והוא לא מבין איך להתמודד איתם. גם אם הוא גדל במקום מוגן, אין הגנה, הסביבה היום פתוחה והחינוך הוא פרוע, ולכן אני מאמינה שהגבול הפנימי זה הדבר העיקרי שאליו מניפה שואפת. כמה מילים על מניפה, אתה רוצה שאני ארחיב? בבקשה. אנחנו עובדים כל שנה עם כ-1,500 ילדים, נוער וצעירים, סך כל 16,000 בממוצע היום. אנחנו מכשירים מורים לעבוד עם הנוער בשולי בית הספר, עברו אצלנו 3,000 סטאג'רים להוראה שלמדו כלים טיפוליים, והצליחו להחזיק את הילדים בתוך הכיתה הזו ש-30% ממנה לא תפקדה, כזכו. ואני לא לבד, יש לנו 200 עובדים ברחבי הארץ, ורוב התקציבים שלנו, רוב המשאבים, הכל הולך לשטח, לילדים. במטה אני יושבת עם עוד, עם הדר, שהיא הסמנכלית כספים, והיא מזכירה, ואנחנו מנסים כל הזמן לתת שירותים לכל מקום לפי מה שהוא צריך. כשאנחנו מנסים להסתכל על התופעה הזאת של נוער נושר, ושמענו קודם לכן שהמשפחות בסך הכל יכולות להיות משפחות מצוינות, וזה ממש לא תלוי גם בבית שמהם הם באו, למרות ששמענו מיעל הורוביץ שיש גם בתים אחרים. עדיין למערכת, למערכת החינוך ולכל המעטפת הזאת שהמדינה אמורה לתת לנוער ובכלל לעם, יש משמעות מאוד רבה בהקשר הזה של הגעה למקומות האלה. והשאלה היא אם אנחנו לא בונים את בית החולים מתחת לגשר, ולא מתקימים בעצם את הגשרים הנכונים. אז תראה, יש בעיה של ילדים שנופלים בין משרדי הממשלה, כי הרווחה רק מטפלת, והחינוך רק מלמד, ומה קורה עם ילד שצריך גם טיפול כשהוא בבית הספר, או ילד שברווחה אבל הוא צריך שיקדמו אותו למצוינות. שם אני חושבת העמותות נמצאות כדי לתפוס את הילדים האלה בפיילה הזאת, שנפלו בין הכיסאות, ולחבר אותם חזרה. האידיאל היה שהמשרדים האלה ידברו אחד עם השני, ויצרו מוגנות סביב הילד. לפני המשרדים, איפה המערכת? מי זה המערכת? ההורים? מערכת החינוך. אז מערכת, אולי צריך להשקיע בקצת חינוך להורים. איך מגדלים ילדים בדור כזה? אני קודם כל, אני רואה שכולם רוצים לענות, אז אני מרגישה זכות שזה התור שלי. נאפשר לכולם, כן. תראה, אני באמת מאמינה שכל המערכת צריכה לעבוד הוליסטית ביחד, ולייצר פתרון זה לא לראות חלק מהילד אלא את כולו. זאת אומרת, לא יכול להיות מורה שלא יודע שהילד מסתובב בזולה. לא יכול להיות שהוא לא ילך איתו לזולה. היו הורים במניפה שהגיעו וסיפרו שהילד שלהם מסתובב, אמרתי, תלכו אליו, תהיו איתו, איפה שהוא. לא יכול להיות שלא נראה את הילד כולו. זה צד אחד של העניין. המערכת צריכה גם כן לפתח גישה הוליסטית ולתת מענה שמכיל את כל החלקים שהילד צריך. הוליסטי זאת אומרת הומוגני. מושלמת. זאת אומרת שלא יכול להיות שאני אצטרך, אני חינכתי ולימדתי בבתי ספר, אף פעם לא סיפרו לי מה היה לפני ומה יהיה אחרי. הייתי איזה בורג קטן בחיים של הילד. כן. אבל אם ילד עבר יתמות, גירושין, טראומה, פיגוע טרור, מישהו במערכת צריך לדעת על הדברים האלה. וגם אם הוא ילד רגיל, מישהו צריך לדעת. מושיק וולף, אתה מקבל את הנערים האלה אחרי בוגרי מערכת החינוך, מה שנקרא. מה אתה יכול לומר על ההתמודדות של המערכות? שאנחנו שמענו פה סיפורים שקשה לתאר אותם, על מה שקורה עם הנוער של כולנו, ואנחנו שואלים, איפה המערכות בכל הסיפור הזה? יש לי הרבה מה להגיד, בטן מלאה, אבל אני לא אכנס עכשיו לעניינים אסטרטגיים מערכתיים יותר מדי. אני יכול לציין כמה דברים שאני נוגע בהם כל הזמן. ברעיון כשמגיע אליי נער בן 20 ואין לו מושג מי נשיא המדינה,
הוא לא יודע מה ההפך מדרום, הוא לא יודע כמה זה 5 כפול 6, והוא לא יודע לצייר את מפת המדינה, אבל יש לו 12 שנות לימוד, אז זו תשובה בעצם. ולפעמים אני נדהם, לא פעם ולא פעמיים, כשאני מראיין אנשים ואני אומר, איזה מזל שהוא עשה עבירה פלילית, כי אז הוא לא היה מגיע אליי והיה לנו חייל שהוא בור ועם הארץ. ועכשיו הוא מגיע אליי עם העבירות הפליליות, ואנחנו נלמד אותו, נקנה לו את הדברים הבסיסיים שכל אזרח אמור להכיר. כשנער בן 19 מגיע אליי ואין לו מושג לגבי הוויזה, הוא לא יודע איך להוציא כסף, אבל יש לו 12 שנות לימוד, הוא חסר מיומנויות חיים כאלה ואחרות. משקיעים? הוא פשוט לא מוכן. מיליארדי שקלים במערכת החינוך. תראה, יש... ובסופו של יום, בסופו של יום, קמות המסגרות הבלתי פורמליות האלה, שאני לא יודע כמה מהכספים האלה מגיעים אליהם, וצריכים להמיס על הגב שלהם את הבורות של התלמידים, את העובדה שהמערכות הרווחה והחינוך לא טיפלו בהם כמו שצריך, את העובדה שהם באים עם תיקים פליליים שבטח המשטרה כבר הוציאה להם גם עוד מיליוני שקלים בשביל לטפל בכל החקירות שלהם, ואתם צריכים לבנות את ה... איך אומרים? אז... את הבית חולים הזה. השאלה היא איפה אנחנו טועים? כלומר, אם ננסה רגע מערכת, להבין. מערכת, אני, א', אני לא ממומן על ידי אף אחד. אני עצמאי לחלוטין. מערכת החינוך, נגדיר אותה כאחת שיכולה להניע אונייה ענקית, אבל השוליים נושרים. וזה נכון לקצה הרצף הטיפולי, הם לא יודעים להתעסק איתם, הם לא יודעים להכיל אותם, וזה גם נכון לקצה הרצף האיכותי. גם גאון, הבן שלי במקרה, הוא מוגדר כגאון. האם הוא רוצה ללכת לבית ספר? הסיוט שלו זה בית ספר. למה? כי המורים לא יודעים להכיל אותו, לטפל בו, ואומרים לי, ללכת לבית ספר מיוחד. אז גם פה יש את הקצה הרצף האיכותי וקצה הרצף הטיפולי, אלה מקומות שהבית ספר לא נותן שום מענה. עכשיו, קח את זה, תוסיף לזה הפרעות קשב וריכוז, תוסיף לזה בעיות של בבית, בשכונה, חוסר בצרכים בסיסיים, חוסר בדמות אב. הנער הזה שמגיע לבית ספר, שאמור לתת איזשהו מענה, הייתי אומר אפילו אזרחי, ערכי, מוסרי, איזושהי דמות שהייתי רוצה להיות כמוה, והוא לא נמצא שם, אין לו לאן לפנות. הוא מסתכל לעבר האופק, ואין לו פשוט אל מי, ולאן הוא הולך, למי שכן נותן לו. ואם אני לוקח את הקצה הרצף הטיפולי, מי שנותן לו זה חבורות רחוב, אלה דמויות שליליות, אלה אנשים שמקנים לו את הצרכים, את התחושה שהוא שייך למשהו. וכשציינה פה הגברת הנכבדה... לא גברת ולא נכבדה. לא יכול להיות שמורה לא יודע איפה הילד נמצא, זה פשוט לעג לרעש. אין להם מושג, ולא רק שאין להם מושג, אני אומר בכללי. אתה יודע מה, זה נשמע אפילו יותר חמור. יכול להיות שגם מערכת החינוך, לא רק שהיא לא מאתרת את הבעיות ומצליחה לטפל בהם, היא גם מצליחה לטשטש אותם. רגע, כי ההורים חושבים שהילדים נמצאים במסגרת חינוך, עם 12 שנות לימוד, אבל בסופו של יום... חשוב לי להעיר משהו לגבי מה שמושיק אמר על קצה הרצף הטיפולי. הנתון המפחיד ביותר מכל מה שדיברנו, זה שמתוך 170 אלף ילדים שמשרד הממשלה, זה מחקר בכנסת שנעשה, 170 אלף צריכים טיפול, רק 12 אלף מקבלים טיפול. זאת אומרת שבכל רגע נתון, כל שנה מסתובבים כל כך הרבה ילדים שלא קיבלו טיפול. זאת אומרת, הנשירה מטיפול הנתונים, היא הרבה יותר חמורה מנשירה מבית הספר. נתונים מדאיגים וכואבים, אנחנו נתייחס אליהם כבר עוד מעט, אנחנו גם נהיה עם מה שקורה בחוץ לארץ, בקהילות היהודיות, אנחנו נוהגים ככה בתוכנית שלנו, גם להפליג קצת מעבר לים, כדי לראות מה קורה שם בהקשרים האלה. את כל זה נעשה אחרי הפסקת הפרסומות. מגזין העולם היהודי, חזרנו אליכם. עכשיו אנחנו, בהקשר של הנושא שלנו, הטיפול בנוער הנושר, אנחנו רוצים לעבור אל מעבר לים, לדבר עם רוני כהן. שלום לך. שלום. שלום רוני, אתה מדבר איתנו מפלטבוש בארצות הברית. אנחנו רוצים כן. לשמוע קצת על מה שקורה אצלכם בהקשר של הנוער הנושר. גם אנחנו יודעים שלך יש בעצם מפעל חיים שאתה מקיים אותו, במהלך כל השנה כולה, בפרט בימים האלה, ימים לא פשוטים, בהקשר הזה. כן. אז, קודם כל, העברית שלי לא כל כך טובה, ואתמול הבן שלי התארס, אז אני לא ישנתי כל כך.
אז תסלחו לי על ה... מזל טוב. קצת ה-imbalance, איך אומרים. אנחנו רק מאחלים לך מזל טוב מפה, מישראל. בריאות. אמן, לכל עם ישראל מזל טוב. בטוח שאדם שמטפל בנוער נושר במהלך כל השנה, ומקים לו בתים חמים, בית חם, בוודאי גם לבן שלו יהיה בית חם. אמן, אמן. אז בוא ספר לנו קצת על המפעל שלך בפלטבוש בברוקלין בניו יורק. אז יש לי... באנגלית קוראים לזה דראפין סנטר, בחורים יכולים לבוא וזה בלי, זה כמו בית, איך אומרים, שבאים לאכול, לדבר, לשחק קצת, איך אומרים, פול, והכוח של המקום זה אין ג'וג'מנט. כל בן אדם יכול לבוא איכשהו נמצא, מי הוא, מה הוא, מה העבר שלו, מה הוא חושב, אם הוא דתי, אם הוא לא דתי, זה העניין. צריך שיהיה מקום של בחורים יוכלו להרגיש שלא לא עושים judgment עליהם, אני לא יודע איך להגיד judgment. שיפוט, אז... שיפוט, כן. לא, שופטים, כן. לא שופטים אותם. לא, לא שופטים אותם. כולם מתקבלים. סליחה? אני אומר שכולם מתקבלים אצלכם. כולם מתקבלים. כולם מקובלים וכולם מתקבלים. מקובלים, כן. הלוואי שהיו מקובלים. כן. אז למה בעצם דרך המקום הזה אתה חשבת על עצמך שאתה תוכל באמת לקחת את הנוער ולעשות ממנו משהו אחר? אז העניין זה כך, אני פעם הייתי בתכשיטים. הייתי עובד בתכשיטים לפני 20 שנה, והעסק נהיה מאוד חלש, והלכתי לאחד מהרבנים שלי בירושלים, הרב גמליאל רבינוביץ' שליטה, והוא אמר לי, אתה צריך להתעסק עם יעלומים. אז אמרתי לו, יעלומים, זה גם, העסק לא היה טוב בשנות ה-90. אז הוא אמר לי, יעלומים זה נשמות ישראל. יעלום זה הנשמה של ילד מישראל. וזה השורש הנשמה שלך, ואתה תחזיר אותם, לא, איך אומרים, not necessarily לתשובה, אבל לבלנס שהוא יוכל... לעוף לבד. איך אומרים, we teach kids how to fly. אז פתחנו מקום, כמה חבר'ה, וזה נהיה, איך אומרים, זה התגלגל. ואני בטבע, אני קואץ' באנגלית, לא יודע איך אומרים life coach, אני קואץ'. מאמן, כן. אני מאמן, וכשילד בא אליי, או יש חבר'ה, במיוחד יום חמישי בלילה, יש הרבה חבר'ה, תלוי אם איזה, יש איזה מסיבה גדולה בעיר, אז אם אין משהו, איך אומרים, שמביא אותם למקום אחר, הם באים אליי, אני ידוע במקום שלי לתת את האוכל הכי טוב, אמרתי שקח את המסעדה הכי מפוארת בארץ ישראל, תפתח אותה ובחינם לילדים לאכול. יבואו הרבה ילדים. אז זה איך אומרים, כמו דייג, הוא תופס את הילדים, ומשם אני נכנס בתוך הסייקי שלהם, רואה מה הם, מי הם, וכמו ששמענו מקודם, יש בעיות, התעללו בהם, כל מיני בעיות רציניות. ומנסים, איך אומרים, עם סייעתא דשמיא, אנחנו יודעים שהכל זה בא מלמעלה, ואנחנו רק, איך אומרים, puppets בחיים. ברור. אז הכי חשוב זה לתת את האמת לילד, שהוא בוטח בך. אני לא משחק. ילדים בחורים, נגיד, בחור ישאל אותי, איך אני שומר את עצמי מכל ה... מכל השחת בעולם. כן. אז אני אענה לו, שאתה תמצא את העצה, תגיד לי את זה. אני גם צריך את זה. רוני כהן, אנחנו שואלים את עצמנו כאן על הבית גידול של הנערים האלה. מה קרה להם שזה הביא אותם למצב הזה, שאדם כמוך צריך לקבץ אותם בכל ערב, להאכיל אותם, להשקוט אותם, ולנסות ככה לחבר אותם חזרה אל המציאות? אתה יכול אולי ככה, אולי גם בקצרה להפיין לנו, מאיכן הם באים, מאיזה בתים... מאיכן הנוער הזה מגיע אליך? היום באנגלית אומרים there's no rhyme or reason. אין שום סיבה אמיתית, ומי שיגיד לך יש סיבה, I could negate the סיבה. הרבי מחבד אמר לפני 50 שנה שהאוויר באמריקה הוא איך אומרים, לא יודע איך להגיד, the air is not pure. זה לא, זה כמו... לא טהור. האוויר לא טהור. הוא היה שם בחורים בכל הפינות בקראון הייטס,
להגיד תהילים כדי לטהר את האוויר. היום אנחנו במצב שאם יש לבן אדם שליטה על עצמו להגיד אם הוא זכר או נקבה, אז זה כבר המצב לא טוב. האינטרנט לא עוזר. איך אומרים? The openness of the world. זה כל כך פתוח שילד שתופס טלפון, יש לי נכדים, יודעים איך לשחק עם הסקרין כבר בגיל 2. וזה כבר פוגם להם את כל הבלנס של החיים. כן. אז זה לא שייך כבר איזה בית הוא בא, איזה הורים הוא בא, זה לא שייך, המציאות בעולם כל כך מסוכנת, וילד שנתפס לזה, הוא לא יכול לצאת מזה, זה כמו דיבוק. ממה שאנחנו שומעים ממך, רוני כהן, התופעה הזאת קיימת לא רק בארץ ישראל, וגם בכל קהילות, בכל מקום, וגם כמובן אצלכם בפלטבוש שבניו יורק, אבל עדיין יש אנשים טובים כמוך וכמו אנשים שיושבים איתנו כאן, שעושים הרבה מאוד כדי שהנוער הזה יגיע למקומות הרבה יותר טובים. אנחנו יכולים לדבר איתך עוד הרבה מאוד על התופעה הזאת, ואני בטוח שיכולת להיות מרתק מאוד בדיון שלנו, אבל בשלב הזה אנחנו מודים לך ומאחלים הרבה הצלחה, במיוחד בתקופה המאתגרת הזאת. תודה רבה לך, רוני כהן. תודה רבה, כל טוב. תודה רבה. ואנחנו ממש לפני סיום עם דברי סיכום קצרים מאוד שלכם, ממש משפט אחד או שניים על ה... יכלנו, כמו שאמרנו עכשיו, לדבר עוד הרבה מאוד על התופעה הזאת של הנוער הנושר, על איך מטפלים בדברים. אנחנו לקראת חופש גדול מאוד ארוך, כבר היינו בחופש של קורונה. מושיק וולף, דברי סיכום קצרים שלך. התקופה היא מאתגרת כרגע, תקופת הקורונה, ואני כרגע בין מחזורים, שזה גם כן יוצר דילמות כאלה ואחרות, איך אנחנו יוצרים את המצב הזה. אני אדבר בחצי משפט על הנוער בסיכון. אני חושב שהכשל העיקרי, אני לא בטוח שהוא מערכתי רק, ולא רק תקציבים ואנשים, הכל קשור בבית. המאפיין מספר אחד אצלנו זה דמות האב החסרה, או הדמות האב היותר בעייתית. ואין נער בסיכון שלא נפגע מהסוגיה הזאת של דמות האב, זה המאפיין מספר אחד. ונראה לי שבמשפחות צריכים לשים יותר דגש בהקשר הזה של להיות מודל לחיקוי, דמות משמעותית, יותר הכוונה, יותר אהבה, לשים גבולות ולתת את המענה הרגשי והפיזי לנער, כדי שבעתיד הוא יהיה האדם שאנחנו רוצים שהוא יהיה. מושיק וולט, אשר רוח בו, מכינה שבמצפה רמון, שיהיה רבה הצלחה. הראל, סיכום שלך. טוב, דיברו פה על נוער בסיכון, אז קודם כל אצלנו בזולה של ה-OU, אנחנו לא קוראים לנוער נוער בסיכון, אלא נוער בסיכוי. מעצם זה שאני אומר שהוא בסיכון, אני כבר שם אותו באיזשהו מנטרה שהיא כבר לא בריאה. הוא בסיכוי, למרות שהוא נמצא בסיכון, אבל אני רואה כבר על את הסיכוי שלו. אני לא מנציח את הסיכון, אני מנציח את הסיכוי. ואתה את הסיכוי הזה בעצם לוקח קדימה. ואת הסיכוי זה המנוף שלנו, ואנחנו יודעים שהבעל שם טוב הקדוש אומר שגם המילה רשע, למה יש לה מילה רשע, רש שין ועין? הרש והעין זה שתי אותיות חיצוניות שיוצרות את המילה רע. באמצע יש את השין, שין זה השורש, השורש הוא טוב. כן, יפה. זה רק עוטף. אם אני יודע שכל ילד, כל ילדה, כל נער, כל נערה, שורש שלה הוא טוב, ורק הוא חיצוני, ואני מאמין בו, עם דרך זה אנחנו מוציאים אותו. הרבה אמונה בנוער. הראל חצרוני, המזולה של חצרוני, ב-OU, תודה רבה. רק להגיד לכם שלום ותודה רבה לכם על המעשים הטובים. תהיה דן. רציתי רק לומר שכולנו מתפללים שנוכל לעשות יותר. הייתי רוצה יותר שותפויות ולגרום להרבה יותר ילדים, כי הבוגרים מראים, הבוגרים של כולנו מראים שכל ילד הוא יכול, וכל ילד מגיע למצוינות אישית שלו, אם זה קצינים שיש לנו בוגרים, ואם זה... אין ילדים בסיכון, אני מסכימה עם הראל, אבל אנחנו חייבים להוציא את המצבי סיכון ולתת לילד את כל מה שהוא צריך כדי לגדול. בהחלט. תודה רבה לכם ובהצלחה רבה עם המניפה, עם הפרויקט שמניף את בני הנוער. תודה. נסיים איתך, יעל הורוביץ, בית שירת הלב. כן, אני חושבת שהדבר שכרגע צריך להתמקד בו עבור צעירות מעל גיל 18 וכמובן גם בנים, אבל בנות הרבה יותר במצב של סיכון, זה לפתוח להם דירות. לא ייתכן שיש בנות שמסתובבות
וישנות בלילה, ברחוב, בגינות, במקומות לא בטוחים. בהחלט. עם הקריאה הזאת שלך אנחנו מסיימים, ואנחנו מודים לכם, הצופים העיקרים שהייתם איתנו, מגזין העולם היהודי, הפעם בסימן הזה של נוער בסיכון, אנחנו מקווים כולנו שעם האנשים הטובים שנמצאים כאן איתנו, נצליח להעלות גם את הנוער הרבה יותר למעלה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. המשך צפייה מהנה בערוץ 20. תודה. תודה לך.